שלום לפרופסור סנדי קדר, נשיא האגודה לצדק חלוקתי. שלום לך. שלום אמיר. אתה גם מלמד בפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה. איך מלמדים בימים אלה משפטים? האמת שזה לא פשוט. צריך להתקן כל הזמן. ולמשל, באמת דיני קניין, ותמיד אני אומר, זכות הקניין כזכות חוקתית, אומר רגע רגע וכו' וכו'. והאמת היא שאני מלמד גם קורס שנקרא שסעים בחברה הישראלית, היבטים סוציו-משפטיים. ואתמול לימדתי והראיתי לסטודנטים סרטון, נאום השבטים של ריבלין בזמנו. והתחלנו לדבר באמת על הקבוצות השונות בחברה הישראלית, ודרך זה גם לדבר על מה גורמי העומק, שאני חושב שצריך לדבר עליהם, והשאלות של קבוצות השונות וכו'. ויש לי קבוצות מאוד מאוד מגוונות בכיתה, כמובן. יפה. עכשיו, איך אתה רואה את המשבר אליו נקלענו בתקופה האחרונה? תראה, אני חושב שאנחנו נמצאים במה שאני קורא לו סופה מושלמת. הסופה המושלמת היא הצטברות של כמה גורמים פוליטיים. אחד זה נתניהו שבורח מהמשפט וכל האנשים שתומכים בו. שניים זה המפלגות החרדיות שרוצות בעצם לבצר את הפריבילגיות שלהם. ודרי שרוצה להיות שר למרות החלטת בג"ץ. אבל הדבר הכי מסוכן זה האג'נדה של מפלגות הציונות הדתית. עכשיו, כשאני אומר מפלגות הציונות הדתית, אני מפריד בינן לבין האנשים שהם ציונים דתיים. מדבר על שלוש מפלגות שרצו יחד ברשימה, ולהם יש אג'נדה מאוד ברורה, משיחית, גזענית, שהם בעצם הגורם, המנוע, אנחנו רואים את רוטמן, אנחנו רואים את בן גביר, אנחנו רואים את סמוטריץ', והם בעצם מובילים להפיכה משטרית עמוקה, שבה הריסוק של מערכת המשפט הוא רק שלב ראשון באג'נדה יותר ארוכה. כן. אבל הממשלה היא ממשלה לגיטימית, נבחרה לידי רוב הציבור בישראל, היא רק עושה מעשים לא לגיטימיים? תראה, כמובן שאף אחד לא אומר שהממשלה כממשלה היא לא נבחרה כראוי. אפשר לשאול כמה לגיטימי זה שר לביטחון לאומי שהוא מורשע כמו בן גביר, אבל צריך להבדיל בין ממשלה שנבחרת למשול ושלא משנה את חוקי המשטר. מה שקורה פה הוא בעצם הפיכה, סוג של הפיכה על רוב מקרי, וזה לא דבר שאני חושב שאפשר לעשות. כן. בבליץ החוקתי המטורף, החקיקתי המטורף שקורה. עכשיו שמענו כמעט הכל מהכל על ההשלכות של אותה הפיכה משטרית או רפורמה משפטית, תלוי איך מתייחסים לזה, אבל אתה מביא בעצם מבט ייחודי משלך לנושא הזה מבחינת הצדק החלוקתי, הנושא שבו אתה עוסק. איך זה משפיע בעצם על הצדק החלוקתי בישראל? תראה, אני אבחין פה בין שני דברים. אחד, זה כמובן הסופה המושלמת שדיברתי עליה יושבת על אי צדק חברתי, אי צדק חלוקתי. כלומר, אני לא מאלה שחושבים שכל מי שבגוש שתומך ברפורמה הוא מטומטם. בכלל לא. אני חושב שיש שם אנשים חכמים, אנשים שחושבים על המצוקות שלהם וכו' וכו'. מהבחינה הזאת, אני חושב שההפיכה יושבת על תחושה מאוד חזקה, שבעצם הקול של השכבות העניות, במידה רבה המזרחים, במידה רבה החרדים וכו', לא נשמע מספיק. הבעיה היא שהכתובת לדעתי היא לא נכונה. כי מי שעוצר חקיקה חברתית, ומי שמוביל חקיקה ניאו-ליברלית שפוגעת בשכבות האלה, הם פורום קהלת ועושי דברו בממשלה. אז מהבחינה הזאת, אני חושב שגם כשננצח במאבק, ואני מאמין שננצח, צריך לחשוב על העתיד. והעתיד הוא עתיד משותף. זאת אומרת, אתה רואה פה הזדמנות דווקא לשנות את כל הנושא של הצדק החלוקתי. בוודאי. אני חושב שהקבוצה, נגיד, החברתית שאני שייך אליה, של קבוצה פריבילגית יחסית, צריכה להתחיל לוותר על הפריבילגיות שלה, ולעשות חלוקה מחדש של נכסים, נכסים מוחשיים, כמו למשל קרקעות. אז בוא נדבר על הקרקעות. רגע, ונכסים סמליים. אוקיי, אז בוא נדבר על הקרקעות. איך תשפיע הרפורמה המשפטית, או ההתנגדות לרפורמה המשפטית, או מה שיצא מזה, על הקרקע בישראל? תראה, הפרק הפותח של ספרו של רוטמן, תוקף את בג"ץ הקשת הדמוקרטית המזרחית. כלומר, צריך להבין, הם לא מובילים צדק חלוקתי. כן.
אני חושב שלא להגיד הפוך. בוודאי. אני חושב שצריך לקדם חלוקה מחדש של קרקעות. אבל זה אתה אומר גם לפני הרפורמה. בוודאי. איך עכשיו, בנקודה שאנחנו נמצאים, זה יעזור לכך? זה לא יעזור לי. הרפורמה פוגעת בזה. אני חושב שאנחנו צריכים... עכשיו אנחנו בקרב בלימה. אני התכוון איך ההתנגדות לרפורמה וכל מה ש... איך ההתנגדות? אז תראה, פה אני מנסה להוביל מהלך לא פשוט. חלק ממתנגדי הרפורמה רוצים לחזור לסדר החדש. ישן. היה טוב, היה סבבה וכו'. אני חושב שזו הזדמנות היסטורית לכונן ברית עם הפריפריות הגיאוגרפיות והחברתיות של ישראל, לבנות מחדש גם עם הערבים וגם עם המזרחים בערי הפיתוח, וגם עם חלק מהחרדים, סדר אזרחי חדש שמדבר על צדק חלוקתי, הקצאת משאבים בחינוך לפריפריה, ויתור על הון סימבולי, ואני גם למשל בעד לשנות חלק מהמרכיב, הנה איך של בית המשפט העליון, לא על סמך איזה צבע אני, אלא אני חושב שבית המשפט העליון לא היה מספיק רגיש חברתית. הוא משנה, אבל למשל בנושא של דיור ציבורי, בנושא של דברים כאלה, אבל הוא לא השחקן המרכזי. מי השחקן המרכזי? השחקן המרכזי הוא תמיד הכנסת. הכנסת שהקפיא את חוק הדיור הציבורי, שפועלת להעניק הטבות לבעלי ההון, שלא משנה את מערכת המיסוי, שנותנת הטבות מופלגות לאלפיון העליון. זו הבעיה המרכזית, ועל זה צריך להילחם. מה הם אותם משאבים סימבוליים שאתה מדבר עליהם? למשל, משאבים סימבוליים זה אפילו להגיד, אני טייס בחיל האוויר, כמו שראינו, ולא לספור את הטכנאי מטוסים, כמו שראינו. כלומר, זה לגיטימי שאנשים יגידו, אני תורם, אבל גם האדם שהוא טכנאי מטוסים, תורם. מה יש שיח, שהוא השיח גם המיליטריסטי וגם האליטיסטי, שאומר, אנחנו, אתה שומע את זה לפעמים, אנשים אומרים, אנחנו בנינו את המדינה. סליחה, כולנו בנינו את המדינה הזאת. יהודים וערבים, ומזרחים ואשכנזים, ודתיים וחילונים, ונשים וגברים, ויש משהו ברמה הזאת שהוא מקפיץ בצדק את הקבוצות הפריפריאליות. ואת הפריפריה הזאת צריך לבנות מחדש. צריך לבנות מחדש מנגנונים, כמו למשל בצרפת יש בתי ספר גבוהים, ששואבים את המוכשרים מהפריפריות לאליטות נוצרות אליטות חדשות. אני חושב שתמיד צריך להיות אליטות, אבל צריך להיות תחלופה באליטות. לא משהו שהוא מובנה. כן. אני חושב שזה לא יכול להיות שבאים בעלי ההון ואומרים, אנחנו נקבע. לא. יש לכם מקום. אני צריך לשמוע לכם, אבל זה מסוכן. זה חרב פיפיות, וצריך לחלק גם את המשאבים האלה. אז מבחינה מסוימת, האירועים האחרונים דווקא מקדמים את האג'נדה שלכם. תראה, זה יש פה מאבק, אתה יודע, כשמתבצעת הפיכה ומהפיכת נגד, תמיד השאלה מי משתלט על מאבק, על הפיכת מהפכת הנגד. אני חושב שמבחינה הזאת, השאלה אם אנשי הסדר הישן ישתלטו, או כוחות מרתקים שמוכנים לחשוב על ברית חברתית ישראלית חדשה. אני תומך בברית הזאת, אבל זו שאלה גדולה, זה מאבק. ואני אגיד רק עוד דבר אחד, דיברתי על דבר אחד. דבר שני, כמובן שההפיכה המשטרית תגביר את אי הצדק החברתי. צריך לומר את זה בבירור. ולכן אתה אומר, צריך לשמוע עוד יותר הקול של אלה שמתנגדים לה. כן, אבל להילחם בפנים, יש לי ברית, אבל נגיד אנשי המרכז, האשכנזים וכו' וכו', הם רוצים לשמור על הפריבילגיות. ויש לנו ברית, ובתוך הברית הזאת, אנשים כמו יאיר לפיד, וכמו בני גנץ, וכמו מרב מיכאלי, ואחרים צריכים להבין שאי אפשר לחזור לסדר הישן. חייבים, חייבים לבנות עתיד צודק יותר. ולסיום, אתה כמי שעומד בראש ארגון חברתי, הופתעת ממהפכת הנגד הזאת של החברה הישראלית? במידה מסוימת, כן. זאת אומרת, הופתעתי לטובה. אני חושב שיש, גילינו שיש לנו כוחות אדירים,
ואני חושב שאני רואה את זה אפילו לילדים שלי, שאני מפגין מאז בן 15, אבל הילדים שלי, שלקחתי אותם להפגנות במשך הרבה מאוד שלקחנו, גם זוגתי, אומרים, די, אבא, די, אמא, תפסיקו לחפור לנו, ועכשיו הם מפגינים. אני חושב שיש דם צעיר שהבין ועבר פוליטיזציה, וזה דבר סופר חשוב. אנשים רוצים להבין, אנשים רוצים להיות מעורבים, אנשים מבינים שלהיות אזרח במדינה הזאת, זה מאבק מתמיד, מבוסס על ידע ומעורבות. פרופסור סנדי גדר, תודה רבה לך. תודה לך, אמין.